היי, שלום לכולם, מה המצב, מה שלומכם? טוב, למי שלא מכיר, נעים מאוד, אני עדי, אני מנהלת הפרסום של החשדניסטים, ואני עובדת ביחד עם ניסים על קידום החשבון שלכם באינסטגרם. כמו שאתם יודעים, אנחנו בדרך כלל שולחים יותר למיילים וחופרים וזה, כי באמת אנחנו מעדיפים להתעסק בתכלס ובעבודה. אנחנו נמצאים כרגע בתקופה קצת באמת מורכבת מול אינסטגרם, ורצינו לשלוח לכם איזשהו מייל עדכון שמסביר מה אנחנו צריכים מכם בשביל למקסם את ההבטחה על החשבון שלכם. אז קודם כל הכל טוב, לא קרה משהו מיוחד, אם יקרה כמובן אתם תדעו על זה בלייב, אבל כרגע חשוב לי להגיד שאנחנו בעצם נמצאים בזמן הבחירות מול ארצות הברית, לא מול אבל עם ארצות הברית, ובעצם יש עכשיו מצב קצת בעייתי שארצות הברית בעצם, שאינסטגרם חוסם את כל מיני אפליקציה צד שלישי וכל מיני אנשים שמנסים באיזושהי צורה, אנשים שיש להם סיכוי להשפיע על הבחירות באיזושהי צורה. אוקיי, אנחנו כמובן לא קשורים לבחירות, אני מוכרחה שאין לכם קשר לזה, גם למענו אין, לאף אחד. אבל כן, יש בעצם איזשהו מצב כזה שהם פשוט מסמנים אנשים, מסמנים פרופילים, ופשוט מוחקים אותם, או עושים להם, לא מוחקים אותם, עושים להם כאילו פשוט איזשהו מצב של בדיקה. עכשיו, אני משלחת לכם פה פוסט של רן בר זריק, שסביר את זה פשוט בהרחבה. ובעצם הרבה מאוד ישראלים קיבלו מיום חמישי האחרון מאוד בארץ וכל העולם עומד את ההודעה הזו שבעצם רואים, אני יודעת, בצורה כאן מסודרת שהחשבון בעצם ננעל וצריך לעבור את שטרי פריפיקציה בשביל להחזיר אותו בעצם לפעילות, אוקיי? זה ככה נראה. עכשיו גם לנו זה קרה, לא להרבה אנשים פה, מי שמקבל את המיין אז אולי לשני אנשים בישראל זה קרה ועוד כמה בחו"ל, אבל הכל טוב, כמה שמקלים את ההודעה הזו בעצם משנים את הסיסמה ומאפסים את הכל טוב, כאילו החשבון עדיין לא, או לא נמחק או משהו כזה, הכל סבבה. מה שכן, זה קורה לא בגלל הפעילות שלנו ברובוט, אלא זה קורה בגלל דברים אחרים. ואני רוצה להסביר. אז בעצם הסיבה שזה יכול לקרות, זה או כל מיני שימוש באפליקציות צד שלישי. איזה אפליקציות? זה יכול להיות אפליקציות מממור, האפליקציה הזאת החדשה של דן זרמון, בעצם מראה לכם אינסייט על הפרופיל שלכם, אפליקציות שמעצבות לכם את הפיד ומתחברות ל-API, אפליקציות שמראות לכם כל מיני סטטיסטיקות, בעצם כל אפליקציה שמתחברת לאינסטגרם. אז מה שאנחנו צריכים מכם, הבקשה הקטנה שיש לנו כאן, זה שפשוט תמחקו כל אפליקציה כזו, לפחות לזמן הבחירות, יש עוד 37 יום, פשוט תמחקו אותה מהנייד שלכם. אוקיי? אם החשבון שלכם מחובר מהנייד שלכם ומאוד נייד, עדיף להתנתק, אוקיי? עדיף שזה יהיה רק נייד אחד שמחובר, עדיף בכללי מכשיר אחד. אוקיי? אני חושב שכן גם מחוברים למחשב ושותפים, שותפות. אם אנחנו באמת רוצים למקסם את ההבטחה ובאמת להימנע מההודעות האלה, כי זה לא הודעות כיפיות לקבל, אז עדיף להתנתק, סליחה, ולהשאיר רק חשבון אחד מחובר. אוקיי? עוד משהו שאנחנו נשמח שתעשו, כנסו לאינסטגרם, תלכו לפרופיל שלכם, לאדיט פרופייל, אוקיי? בנכון זה גם במחשב, באפליקציה זה גם ממש נוח, הולכים לפרופיל, חושבים על דיף פרופיל, יש לכם את הפרסונליזיס שלכם. אוקיי, הנה למשל חשבון כאן, הולכת לסטינגס, ויש לי כאן את בעצם את... רגע... כן, את הפרטים שלי. אז זאת אומרת, זה האימייל וזה הטלפון. תוודאו שזה האימייל שלכם, תוודאו שזה הטלפון שלכם, אם זה לא, כמובן תשנו ותשמרו. ותבדו שיש לכם גם גישה למייל הזה, אוקיי? אם אתם זוכרים סיסמה וזה, אז זה הזמן להתאפס לזה, ופשוט לבדוק מה הסיסמה למייל, ולבדוק שיש לכם גישה. אם אין, תחליפו, ופשוט שים פה בין שיש לכם גישה אליו, אוקיי? בנה אותו דבר, אדיט פרופייל ואדיט פרסונל סטינגס, פרסונל אינפו, סליחה, זה בעלי מטה שם. אוקיי, עוד משהו שאתם כולכם כבר יודעים, אבל אני אגיד את זה גם, לא לעשות שום פעולה של פולו עם לייק ופולו, זה עבודה שלנו, עדיף להימנע מזה, אוקיי? אנחנו יודעים באמת מה לעשות ואיך לעשות, עדיף שלא יראו בעצם דאבל פעולות. אתם רואים משהו חריג, יש איזושהי בעיה, משהו לא נראה לכם, הכל טוב, תגידו לנו אם אתם רואים איזושהי התחברות ממדינה זרה, למשל אנחנו מתחברים רק מישראל, כל החיבורים שלנו ישראלים, פתאום ראיתם חיבור מארצות הברית, פתאום ראיתם חיבור משהו מוזר, תשלחו לנו מייל, נבדוק את זה, כן, כמובן לא בכיפור, החשבון שלכם גם לא בכיפור, אנחנו סוגרים את הרובוט, אבל אחרי זה אנחנו נדליק אותו. זהו, עכשיו הכל טוב, באמת אני לא רוצה להרחיץ פה אף אחד, אין סיבה ללחץ, אין סיבה לדאגה, אני בכוונה הכנתי את זה, אנחנו מקווה שולחים את זה עכשיו, כי לא בשביל להרחיץ, אלא בשביל להימנע, באמת מלמזער כל סיכוי שמשהו יקרה, אז אנחנו באמת צריכים את העזרה שלכם כאן,
זהו, יש לכם שאלות, יש לכם את המייל של ניסים כאן, רשמתי אותו גם כאן, יש לכם אותו גם בדרך כלל באינבוקס, תרגישו חופשי לפנות אלינו. זהו, זה הכל, יש לכם חתימה טובה, ותודה שצפיתם, ותודה רבה לכם בכללי, כל הכבוד שאתם ככה לא מבטרים, וממשיכים גם בתקופה המאתגרת עם הקורונה, להמשיך לשווק ולהמשיך לפרסם, זה עם כל האתגר, זה זמן שאנשים מבלים בסושיאל מדיה הרבה יותר, יש בזה גם יתרונות, תודה רבה לכם וחתימה טובה. ביי ביי.